האנשים האלה שבאים אליי לשיחת ייעוץ, ממלאים את השאלון היכרות, ואחרי זה הם אומרים לי, את יודעת מה? יש לי מאמן בחדר כושר, הוא גם נותן תפריטי תזונה. מה הקשר? הוא לא יודע, עם כל הכבוד. וזה לא כי היא לא מקצועית, זה לא תחום ההכשרה שלו. תזונאית קלינית לומדת 3 שנים תואר אקדמאי, יש לה שנת התמחות מלאה, היא יודעת להתאים את התזונה לאדם הספציפי, לבריאות, להיסטוריה הרפואית. האם זה נכון לך? האם זה בטוח? האם זה משרת אותך לאורך זמן? לא לאיזשהו תפריט כללי, העתק הדבק, כי אוכל זה דלק, זה משפיע על אנרגיה, על מערכת עיכול, על מחזור, על חשק, ושנותנים תפריט בלי הכשרה מתאימה, בקלות אפשר לעשות יותר נזק מתועלת. בלי לשים לב, לא כל מי שיודע לאמן את הגוף, יודע להזין אותו. ותזונה זה לא תחום משני, זה מקצוע, וככה אני מתייחסת לזה. במלוא הכבוד, האנשים האלה שבאים אליי לשיחת ייעוץ, ממלאים את השאלון היכרות, ואחרי זה הם אומרים לי, את יודעת מה? יש לי מאמן בחדר כושר, הוא גם נותן תפריטי תזונה. מה הקשר? הוא לא יודע, עם כל הכבוד. וזה לא כי היא לא מקצועית, זה לא תחום ההכשרה שלו. תזונאית קלינית לומדת 3 שנים תואר אקדמאי, יש לה שנת התמחות מלאה, היא יודעת להתאים את התזונה לאדם הספציפי, לבריאות, להיסטוריה הרפואית. האם זה נכון לך? האם זה בטוח? האם זה משרת אותך לאורך זמן? לא לאיזשהו תפריט כללי, העתק הדבק, כי אוכל זה דלק, זה משפיע על אנרגיה, על מערכת עיכול, על מחזור, על חשק, ושנותנים תפריט בלי הכשרה מתאימה, בקלות אפשר לעשות יותר נזק מתועלת. בלי לשים לב, לא כל מי שיודע לאמן את הגוף, יודע להזין אותו. ותזונה זה לא תחום משני, זה מקצוע, וככה אני מתייחסת לזה. במלוא הכבוד.